בתמונה שלנו 3 בתים, 3 דמויות, 3 חיות. רוב הזמן הם גרים בשכנות טובה, אבל משנים דירה כל הזמן. עליכם למקם אותם כל פעם מחדש לפי חידת ההיגיון שהרמתם. החידות מסודרות לפי רמת קושי עולה. בהתחלה משתמשים רק באנשים, לאחר מכן מוסיפים גם את חיות המחמד. על כרטיסי החידה סימנים שעל פיהם מסדרים את הדמויות בבתיהם. 3 העיגולים מסמנים את 3 הבתים. העיגול המודגש מסמל את הבית שבה הדמות צריכה להופיע. אם יש X על עיגול, זה סימן שהדמות אינה מופיעה בבית שעליו יש את ה-X. 2 עיגולים נושקים, 2 הדמויות שכנות וחייבות לגור בבתים צמודים. 2 משולשים בין 2 דמויות, הדמות שמופיעה משמאל תהיה גם בבתים תמיד משמאל לדמות השנייה, אבל אין זה אומר שהם בבתים סמוכים. בית בין דמות לחיה, זו חיית המחמד שלי, היא גרה יחד עם הדמות באותו בית. אם יש X על הבית, זה אומר ששתי הדמות והחיה אינן מתגוררות באותו הבית. נתחיל בחידה קלה. אני רואה שהדמות האדומה יש לה מקום קבוע. אני אמקם אותה בבית הימני ביותר כי העיגול הימני מודגש. עכשיו אני רואה שהדמות הירוקה אינה צמודה לדמות האדומה. אני ארחיק אותה לבית השמאלי ביותר. נשארה רק דמות אחת. הדמות הצהובה תופיע במרכז. פתרון לחידה נמצא בגב הקלף. צדקתי? כן. נעבור לחידה קשה יותר. בחידה הזאת יש להשתמש גם ב3 הדמויות וגם ב3 החיות. אני אתחיל בדמות הצהובה שנמצאת באותו בית עם הכלב. הכלב לא יכול להופיע בבית הימני ביותר. אם כך, שניהם יכולים להיות או בבית השני או בבית הראשון משמאל. ינשוף לא יכול להיות בסמוך לדמות הצהובה. לכן יש להרחיק אותם והם אינם יכולים להיות בבית האמצעי. נשאר רק הבית השמאלי ביותר. את הינשוף אני אמקם בבית הימני ביותר רחוק מהדמות הצהובה. הדמות הירוקה והצו אינם יכולים להתגורר באותו בית. ניקח את הצו, נשים אותו באמצע, את הדמות הירוקה בבית אחר עם הינשוף. נשאר לי רק למקם את הדמות האדומה. עכשיו נראה אם צדקנו.